עכשיו נעשה תמיד בסגנון הזה. בהתחלה לוקחים את הגומייה הראשונה מהעמוד המרכזי לעמוד השני, ואז לוקחים את הצבע השני מהעמוד של הגומייה הקודמת, שמים לעמוד הבא, וככה הלאה. ככה ההכנה של התמיד נראית לפני הסוף. סיימנו. עכשיו הופכים את הלום, לוקחים את הוו, מושכים את הגומייה הצהובה אחורה, לוקחים את הכחולה, מעבירים לעמוד הבא. מושכים את הכחולה אחורה ולוקחים את הצהובה לכאן. ואז את הצהובה מושכים ולוקחים את הכחולה ככה עד סוף הלום. כמו באלכסון ובזיגזג. ככה התמיד נראה לפני הסוף. ובגומייה האחרונה אותו דבר באלכסון. עכשיו אפשר להוציא את התמיד. לוקחים סוגר, בגומייה הזאת שכאן שמים את הסוגר, ובזהירות מוציאים את התמיד. את הגומייה האחרונה עוד לא מוציאים. את הסוגר, לוקחים את הסוגר, שמים אותו על הגומייה האחרונה, ככה. והנה התמיד.